ראשיתה של אביזרי הנאה בע"מ הייתה לפני כ-50 שנה. אביזרי הנאה, שאז שמה היה אחר, התחילה את דרכה כבית מסחר לחלקי חילוף למכונות חקלאיות שיוצרו במפעל יוד שניצקי ושות. מחברה קטנה המייבאת מיסבים ושרשרות לחקלאות בלבד, התפתחה החברה במהלך השנים והגיעה למעמד של חברה מובילה בשוק הישראלי, כשכל מוצריה נרכשים מהחברות המובילות בתחומם בעולם, תחת הסכמים וחוזים כסוכנים ומפיצים. היום אביזרי הנאה בע"מ סוכנת ומפיצה של כ-40 חברות, רובן ככולן מאירופה וארצות הברית. כל השנים הקו המנחה היה לעזור, לתת יד ללקוח הן כתעשיין והן כחקלאי בכל נושא ובכל דרך. המבחר העצום, איכות המוצרים, האמינות, השירות האישי, מערכת המחשוב, המלאי והידע המקצועי הרב מאפשרים ללקוחות החברה הרבים ליהנות מאספקת מוצרים בכל מגוון הקשת, ותוך תמיכה מקצועית ברמה הגבוהה ביותר ולאורך זמן. אנשי החברה שומרים על רמת התחדשות ועדכנות גבוהה ומבקרים תכופות בתערוכות בינלאומיות ובמפעלים בחו"ל. נערכות הדרכות בחידושים לאנשי הצוות באופן קבוע, הדרכה בחידושים ללקוחות עם אנשי מקצוע מחו"ל, הדרכה במפעלים עצמם לשם שיפור תחזוקת המכונות והחלקים, והכל במטרה לספק לך הלקוח תמיד את המילה האחרונה בתחום אביזרי ההנאה.